Oh Laila Leili, Leilo Gantele, Oh Laila Leili, Milelo Taele. פרשת חלה, טקס המבוסס על אחת משלוש המצוות המוטלות על נשים ביהדות, הפך לאופנה בקרב נשים חילוניות. לערב עומי נשים מגיעה רבנית קריזמטית שעורכת טקס הפרשת חלה כהלכתו. על פי האמונה, הטקס אינו סגולה גדולה לבריאות, פרנסה, זיווג והגשמת משאלות. בבקשה, ברכות שלך, גברת, תברכי. עכשיו עושה שאת רצון כאן. מבקשי בקשות, מה שאת רוצה. אמן! טקס עתיק יומין זה מקורו בתקופת בית המקדש, בו נשים יהודיות הפרישו חלק קטן מהבצק לאפיית לחם עבור הכהנים שהקדישו את חייהם לעבודת הבורא. שרה ברקו, אחת הנשים שהשתתפה בטקס הפרשת החלה, סיפרה אודות משאלה שהתגשמה. טקס של הפרשת חלה, לא ידעתי מה זה. אמרו לי, כשאנשים את הבצק, מבקשים, וכולם מגיעים, מבקשים בכל עולם, כולם יגידו אמן, אמן, אמן. כשאומרים אמן, הרבה מלאכים מסתובבים פה, ואז הבקשה מתבקש, נעשית, מתמלאת. אחד הבקשות שהתקיימה, זה שביקשתי מאריאלה שתתקשר אליי, ואני כל יום שישי בודקת עם המינויים שלי של הפיס, זוכים משהו. אני מסתכלת טוב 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 כדי בדיקה, מה אני רואה? אני רואה שהמספר של הבן שלי עלה. אני עוד פעם רואה, אני אומרת, כן, אני מתאבנת לרני, ואני אומרת לו, רני, תגיד לי, אריאלה לא התקשרה אליך? הוא אומר לי, לא. אמרתי לו, אולי בכל זאת, הוא אומר, מה, הייתה צריכה להתקשר אליי? אמרתי לו, כן, לפי דעתי כן, אבל אמרתי, אתה יודע מה? אם זה ככה, אני אהיה במקום אריאלה, אני אבשר לך בשורה, וזהו. אמרתי לו, אם העיתון לא טעה, אז זכית ב-50 אלף שקל. אז אם אתן הנשים מעוניינות בערב חווייתי ועוצמתי שכולו על טהרת אחת המצוות החשובות לנשים ביהדות וגם על הדרך בהגשמת משאלות, אתן מוזמנות לקחת חלק בטקס הפרשת חלה.